ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך. כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה, שיעשו לך, אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח, עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים, חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים.